שלום לכם. אנחנו פותחים עונה חדשה של ארץ נהדרת. לא ניתן! לא ניתן! סליחה, חבר'ה, אני מבקש, אני מנסה להתחיל פה תוכנית. חייבים לגרש אותם! על מה אתה מדבר? את מי? בדיוק, את מי? מי הם בכלל? צריך לשים לזה סוף! למה? זה גם מה שאני אומר, למה? למה הם פה בכלל? לקחת לנו את בנות ישראל? אדוני, אתה חייב להיות יותר ספציפי. דורית עמיגה. אני מבין שלא מוצא חן בעיניך עם מי היא מסתובבת. אני לא יודע עם מי היא מסתובבת, היא לא עונה לי. השארתי לה היום אולי איזה 100 הודעות, תראה אותי, 60 בערב, במקום שנצא לארוחה רומנטית בארומה, אני מפגין. ועוד על מה? זה מה שאני מנסה להבין, על מה? על מה, רבותיי? מה שטובעת על מה, רבותיי? ברור, נגד העובדים הזרים, מה קרה לכם? הרי האנשים האלה הם בניגוד לכל הערכים שלנו, לא רק שהם זרים, הם גם עובדים, מחשימם. כן, השר אלי ישי, את העמדות שלך בנושא העובדים הזרים כולנו מכירים מצוין, אבל אתה לא יכול להוביל הפגנה כזאת. אני לא מבין. יש התקוממות עממית, רבותיי. קדימה, חבר'ה, יש לכם שלטים עממיים שהדפיסו לכם בסין עממית. קדימה! לא רוצים עובדים זרים! לא רוצים עובדים זרים! לא רוצים עובדים זרים! לא רוצים עובדים זרים! חבר'ה, מספיק, די. מספיק עם ההסתה הזאת, זה לא מכובד. כן, שר החוץ ליברמן, איזה יופי, אני רואה שגם אתה שם. ברור, לא יכול להיות שבשנת 2010, אחרי כל מה שעברנו, יהודים ירצו לגרש מפה פליטים. יפה מאוד, סוף כל סוף, אלה מילים יפות וחשובות. שמה שצריך זה לזרוק מפה את כל הערבים ועוזריהם. מר ליברמן, באמת, אני מבקש. אנחנו לא באנו לפה לפני 15 שנה והקמנו מדינה בשביל שחנין זועבי תחליף את מיקי חיימוביץ'. בדיוק! לא רוצים פה ערבים! לא רוצים פה ערבים! לא רוצים פה ערבים! לא רוצים פה ערבים! סליחה, מר ליברמן, אני מבקש, בוא נפסיק עם זה, די. מה אתה רוצה ממני? אי אפשר לעצור אותם, זה הפגנה ספונטנית. מה זאת אומרת? כולנו ראינו הרגע שאתה ארגנת את זה. בסדר, אבל אני בן אדם ספונטני. תגיד לי, בוא ניסע עכשיו לצימר במושב שומרה, בכיף. יש לי תמיד בוקס אספר בבגז'. לא רוצים פה ערבים! לא רוצים פה ערבים! עכשיו גבוה. לא רוצים פה ערבים! עכשיו נמוך. לא רוצים פה ערבים! עכשיו בשפת הבית. באמת, אני מבקש, מפגני השנאה האלה באמת לא מכבדים פה אף אחד. הבן אדם צודק, רבותיי, היינו בזון טוב, מה התפזרתם לי? מה קרה לכם? העניין העיקרי הוא עובדים זרים, שחורים, צהובים וירוקים, שזה הילדים של הצהובים שעוד לא הבשילו. סליחה. זו גזענות. וגזענות זה הנישה שלי. טוב, אתה עכשיו קרעת אותי, אתה צריך להיות במועדון לילה, אתה יודע? אבל לא יכניס אותך כי אתה פרוסקי. הכניס לך. אתה בא ללמד אותי מה זה גזענות, הלו. אני למפלגה שלי נכנסים רק מזרחיים וחרדים. למפלגה שלי נכנסים רק רוסים וכוסיות. עד שאני הגעתי, כל נושא הגזענות היה מוזנח. תראה איזה פריחה יש עכשיו. סליחה, אנחנו פעלנו רבות למען נושא הגזענות, זה ידוע. מי שיחק אותה עם מכתב הרבנים על איסור השכרת דירות לערבים? שיחוק או לא שיחוק? נו, באמת, מכתב. מה, אתה ילדה? בוא נקליט מכתבים. יש לי הלו קיטי. אנחנו הבאנו את חוק הנאמנות. בניגוד אצלכם, אצלנו נותנים עבודה. זה נכון! זה נכון, החרדים לא עובדים, הם אסנים ולאוכלי חינם! בבקשה. לא רוצים פה חרדים! לא רוצים פה חרדים! לא רוצים פה חרדים! סליחה רגע, רבותיי! מי החטוף הזה שיגיד שלא רוצים בחרדים? מי אתה בכלל? מה אתה עושה בכלל? יש לך קריסמס, לא? לך תבדוק, אולי שמו לך בגרב? ווי! צודק, אלה לא יהודים בכלל! לא רוצים יותר רוסים! לא